שלום. כוזרי מאמר א', פסקה צדי? אה? פחת, פחת. אמר הכוזרי, הנה מי ששומע דבריכם, כי אלוהים דיבר עם קהלכם וכתב להם לוחות וזולת זה, יש לו הצדקה אם ייחס לכם דעת ההקשרה. וגם לכם יש הצדקה. הואיל ואין דחייה לאלו המעמדות הגדולים הנכבדים הגלויים, יש לסלוח לכם על השליחכם את העיקש והעיון השכלי. אתם נלכדים בסתירה. מצד אחד, זה לא הגיוני שריבונו של עולם מדבר על בני אדם, כי דיבור זה דבר גשמי. דיבור זה תנודות באוויר. אז אתה רוצה לומר שהקדוש ברוך הוא יש לו פה, הוא מדבר, ושומעים, זה הגשמה באלוקות. לא ייתכן שהוא מנבא בני אדם. הגשמה. אמנם יש שמאמינים בהגשמה, אבל אני לא מאמין. זה לא האל שאני מחפש. מצד שני, אני מבין שאתם במלכוד, כי היה מעמד גדול שאי אפשר להכחיש אותו. מעמד הר סיני, היו שם מיליונים, 60 ריבו מגיל 20 ומעלה, וצריך להוסיף נשים, צריך להוסיף ילדים, סבסקנים, מיליונים. אי אפשר לרמות מיליונים, אי אפשר. לכן, ראיתם הניסיון, עובדות. אי אפשר להכחיש את העובדות. אם יש סתירה בין העובדות והשכל, קובעים כעובדות. בונים את השכל, את התיאוריות, על פי העובדות. לא תיאורטית באוויר. אבל כל פנים, יש פה סתירה. בין העיון השכלי לבין המסורת שלכם. זה בעיה שלכם, אני לא יודע איך אתם פותרים את הסתירה הזאת. אבל ברור שיש פה סתירה חמורה. כל פנים אתם מאמינים בדבר שהוא נגד השכל. אז אולי טעיתם. אולי המעמדות האלה רומיתם. אולי המסורת הזאת היא שקרית, אני לא יודע. אבל לא ייתכן שהאל, שהוא לא גשמי, יפעל באופן גשמי. תשובה. אמר החבר, חליל על השם מן השקר, וממה שהשכל מכחישו ושמו שקר. אנחנו לא מכחישים את השכל. אנחנו לא מכחישים את האמת. התורה היא לא נגד השכל. התורה היא מעל השכל, אבל לא נגד השכל. בהתחלת ספר הכוזרי
האל, היה עם בתולה, ונולד תינוק. זה שקר, אומר המלך כוזר. זה לא דברים שכליים, הגיוניים, הבלים. אני דוחה על הסף. גם פה. אני דוחה על הסף. הרי אתם מבססים את כל האמונה שלכם על הניסיון. כבר הזכרנו שנקרא את הרמב״ם, שיש שלוש מקורות הכרה, השכל, הניסיון והנבואה. השכל, הוכחתי משפט פיתגורס, הוכחתי. הניסיון, אני רואה שהשמש שוקעת. בנבואה. טוב, בנבואה הוא מכחיש. נשאר השכל בניסיון. אבל השכל ממעל. אז הניסיון, משהו לא תקין בניסיון הזה. לא, התורה היא לא נגד השכל. התורה מובילה דברים שמעל השכל, אבל לא בניגוד לשכל. זה לא בניגוד לשכל ששבת שבעה ימים. גם שישה, גם שמונה. יכול להיות שזה בניגוד לשכל לעשות שבת יום אחד, שישה ימים, ולעבוד יום אחד. זה אני יכול לומר, זה בניגוד לשכל, כי זה ככה אי אפשר להתפרנס. זה אני יכול לומר. אני לא יכול לומר ששבת זה בניגוד לשכל. אני גם לא יכול לומר שאני יכול להוכיח על פי השכל שצר לנוח כל שבעה ימים. זה לא בניגוד לשכל, זה מעל השכל, וזה לא בניגוד. אין בתורה דבר בניגול לשכל. אבל יש מצוות שלא מבינים. אז בשביל זה יש ספר הכוזרי. נסביר לך. אבל מה עם פרה אדומה? בסדר, בסדר. אל תביא לי יוצאים מן הכלל. וגם פרה אדומה אפשר להסביר. אין בתורה דבר בניגול לשכל. הרב קוק ויגרות, כשמקשים לו קושיה, המצווה הזאת היא לא הגיונית, המצווה הזאת היא לא מוסרית, הוא סס על יקרב, הוא לא עונה. אם השם אמר, הוא יודע מה שהוא אומר, אל תפריע. לא, מסביר, באופן שכלי. מה? יפה מאוד. רמב"ם במורה נבוכים, חלק ג' בסוף. כל תרייד מצוות אחת אחת הוא מסביר באופן שכלי. מה, אז המצווה זה רק דבר שכלי? לא, זה דבר מעל השכל. אבל הוא מסביר, וזה לא סותר את השכל. להרוג אנשים, נשים וטף המלך, זה לא סותר את השכל? לא, זה הרתעה. המלכי יודע שזה מה שיקרה, אז הוא חושב אלף פעמים. וגם אשתו תמנע ממנו, כי הרגו את הילד בסוף. רואה? שכלי. נכון. כדי להרתיע, צריך להרתיע שנהרוג אנשים, נשים וטף. אז נקווה שלא יהיה עמלק. הבנתי. זה שכלי. ולמה בשר וחלב זה שכלי ולמה? רגע, הוא יסביר לך את הכל. הוא לא יסביר את עומק הטעם של כל המצוות, אבל לפחות הוא יסביר שזה לא יהיה סותר את השכל. אין בתורה דבר נגד השכל. יש מעל. כמו שהבאתי שבת שבעה ימים. שכלית יכול להיות גם שישה או שמונה. אפילו חמש. עכשיו זה חמש.
שבת חופש, יום שישי חופש, חופש. רוצים לסדר יותר, בסדר. אין דברים שקריים. התורה היא כוללת את השכל ומעל השכל, אבל לא בניגוד. עכשיו, נבוא לנושא שלנו של ההגשמה. כי אתה טוען שאנחנו מגשימים. והראשון מעשרת הדיברות הוא הציווי באמנת האלוקות. והשני מן הדיברות הוא הזרה מלקבל אלוהה מבלדי השם. ומלשתף עמו והזרה מן ההשוואה בממשלה והדימוי כלל של דבר מן ההגשמה. אז אנחנו נגד הגשמה. אתה אומר, אתם מאמינים בהגשמה. אני מבין, אני מלמד לכם זכות, כי זכיתם למעמד הר סיני, וכאילו הקדוש ברוך הוא הגשים את עצמו בדיבור. לא נכון. סתם עלילת שווא. אנחנו נגד ההגשמה. לא רק שאנחנו נגד, אלא זה השני של עשרת הדיברות. לא יכול להיות הראשון. קודם שר לומר שיש אלוהים. ואחר כך כתוב לו, תעשה לך אלוהים על פניי. וכך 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 וכך. אל תגשים את האלוהים. אל תעשה לך פסל, אל תעשה לך תמונה. אין לו פסל, אין לו תמונה, אין, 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 אין. אז אתה רואה. ואיך לא נרוממנו מן ההגשמה? ואנו מרוממים ממנה רמים מרועב. לא רק ריבונו של עולם הוא מעל ההגשמה. גם בבני אדם יש דברים מעבר להגשמה. למשל, הנפש המדברת. הנשמה, השכל. תראה לי שכל. נו, תראה לי שכל. אני לא יכול להראות לך שכל. אז אין לך שכל. שטויות, יש לי שכל. לא, אפשר לעשות אלקטרונים צפלוגרם. זה לא מראה את השכל, זה אומר שיש בו איזה תנודות חשמליות. אמר המורה בחוץ לארץ, ילדים, אתם רואים את השולחן? כן, יש. אתם רואים את הלוח על הקיר? כן, יש. אתם רואים את הכיסא? כן, יש. אתם רואים את האלוהים? לא, אין. כמה יהודי הקטן אומר, אתם רואים את השכל של המורה? לא, אין. אי אפשר לראות את השכל. אפשר לראות את הראש, אפשר לראות את המוח. אפשר למדוד חשמל בפעילות המוח. וחילופים, כימיים, סינפסות, אבל אי אפשר לראות שכל. אבל יש קיים שכל. ודאי זה קיים. ואתה רואה שלא רואים. אי אפשר לגעת. אי אפשר למשש, אי אפשר להריח. בוא נריח את השכל שלך. זה שכל. אז מה? זה לא... אז אפילו באדם יש דברים שהם מופשטים. קל וחומר אצל ריבונו של עולם, אשר הנפש המדברת, שהיא אדם באמת. כי האדם זה הנשמה שלו. השכל, הנשמה. השכל שגר בנשמה, הנשמה שגרה בשכל. זה האדם. האדם באמת, זה לא הגוף. הגוף זה ציוד נלווה כדי שיוכל לחיות ולתפקד. האדם זה נשמה. פוגש חבר, מה שלומך? לא ראיתי אותך הרבה זמן. נו, מה חדש? ממה אתה חי? אני עובד בנגריה. אבל ממה אתה חי? זה מזכורת. 3,500. כן.
אבל מה אתה חי? אני... כסף. שאני משחר דירה, קונה אוכל. כן, אבל מה אתה חי? חי בגוף שלי, איזה ויטמינים, ופרוטאים, פחמימות. אבל מה אתה חי? אני חי בזה, יש לי נשמה. אתה חי מזה שיש לך נשמה. זה עצם החיים, עצם הקיום של האדם. ואת הנשמה לא רואים. זה בגמרא ברכות, דף יוד. חמישה דברים דוד המלך אמר על הנשמה, וחמישה דברים אמר על הקדוש ברוך הוא, מה הנשמה רואה ואינה נראית, הקדוש ברוך הוא רואה ואינו נראה. מה הקדוש ברוך הוא הנשמה ממלא על כל הגוף שממלא את כל העולם וכן הלאה. מה, זה קשה להאמין שיש דבר מופשט? אם הנשמה היא מופשטת ולא נראית, אז קל וחומר הקדוש ברוך הוא. ודאי. כי הנה אשר ידבר עמנו ממשה, וישכיל וננהיג, אינו לשונו ולא ליבו ולא מוחו. משה רבינו מדבר אלינו. משכיל אותנו. מדבר אותנו דברים חכמים וינהיג אותנו. מי מדבר? הפה של משה רבינו. לא נכון. לא הפה, לא. הלב, לא. המוח, לא. אז מי מדבר? אלא אלה כלים למשה. אמצעיים. ומשה נפש מדברת מכרת. אין הגוף. הנפש המדברת. הנשמה שבאדם מדבר. מדבר דרך מה? דרך הפה, דרך הלב, דרך לא יודע מה. דרך כלים. אז כאן אותו דבר, כשהוא מדבר אלינו, מדבר דרך כלים. גם אתה מדבר דרך כלים. ואתה חושב שאתה רואה את הכוס הזה בעיניים? לא, אתה לא רואה בעיניים. אתה רואה בשכל. אלא דרך העיניים יש הצבים ומגיע לשכל, הוא רואה את הכוס. יכול גם לסגור עיניים ולראות את הכוס. אלה כלים. אצל האדם. קל וחומר אצל ריבונו של עולם. אינה מוגבלת במקום. הנשמה היא לא בשום מקום. איפה היא? באוזן, ברגל, במוח, בלב. אמרנו קודם, מה הנשמה ממלאה את כל הגוף, אף הקדוש ברוך הוא ממלא את כל העולם. ולא יצר לה המקום, לא צפוף לה, ונצרה מי שיושגו בה צורות כל הנבראים. הנשמה היא תופסת כל מיני דברים בעולם. לא בגלל זה אין לה מקום. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ונצרם ישושגו בצורות כל הנבראים. היא מכירה מי הנפש המדברת של האדם את כל הנבראים. בוא אני אסביר לך משהו. לא, אני לא קולט. הדיסק מלא. הדיסק מלא, אנא למחוק. רגע, אני מוחק משהו. מוחק. לא נכון. הדיסק הזה הוא לא מלא. לא צריך למחוק. אפשר להכניס מיליארדים, מיליארדים, מיליארדים של ידיעות.
לפיכך אנו מתארים אותה. אותה, את הנשמה. מתארים מלאכים רוחניים. אומרים שהנשמה היא מלאכית, היא רוחנית. קל וחומר לבורא הכל. שאנחנו לא מגשימים אותו. אתה מאשים אותנו שאנחנו מגשימים את הבורא? א', כתוב בסרט הדברות שאסור להגשים את הבורא. אסור. ב', אפילו את הנשמה אנחנו לא מגשימים. יכול להיות שיש גויים מטריאליסטים. הם לא מאמינים שיש נשמה. אז מה זה האדם? מכונה. מכונה אוטומטית בלי נשמה. כמו שהטייפ הזה אין לו נשמה. החשמל הזה אין לו נשמה. זה שטויות, כי מישהו עם נשמה יצר אותו. אבל אין לו נשמה. אז הם אומרים, אין לאדם נשמה. הוא מכונה, הוא סופר מחשב. אבל לא נכון, אנחנו אומרים שלאדם יש נשמה. בגוף הגשמי יש נשמה לא גשמית שמתגלה בגוף הנשמי. איך היא מתגלה? בדיבור וכולו. אז אם אנחנו מבינים שהנשמה היא לא גשמית, אנחנו לא נבין שהקדוש ברוך הוא לא גשמי? אנחנו לומדים מן הנשמה אל ריבונו של עולם, מבשרי או מנשמתי, וכזה אלוקה. דוד השר בחמישה עולמות, 275. חמש פעמים הוא אמר בורחי נפשי. הנה חמישה בורחי נפשי, מסרת ברכות דף י. כנגד מי אמרן דוד? לא אמרן אלא כנגד הקדוש ברוך הוא, כנגד הנשמה. מה הקדוש ברוך הוא מלא כל העולמים, אף נשמה מלאה כל הגוף. מה הקדוש ברוך הוא רואה ולא נראה, אף נשמה רואה ולא נראית. מה הקדוש ברוך הוא זן את כל העולם, אף נשמה זן את כל הגוף. מה הקדוש ברוך הוא טהור, אף נשמה טהורה. מה הקדוש ברוך הוא יושב בחדרי חדרים, אף נשמה יושבת בחדרי חדרים. יבוא מי שיש בו חמישה דברים הללו, דוד, וישבח למי שיש בו חמישה דברים הללו. פה פירוט, אחד אחד. אז הנשמה, היא רואה ולא נראית. אז הקדוש ברוך הוא רואה ונראה. והנשמה מלאה כל הגוף, חיוניות לכל הגוף. הקדוש ברוך הוא חיוניות לכל הבעיה. וכן הלאה. הנשמה זנה את כל הגוף, זנה בחיים, הקדוש ברוך הוא מחיה את הכל. הנשמה טהורה, גם אם אדם חוטא, הנשמה היא טהורה. הקדוש ברוך הוא בא, מתגלה בעולם והוא טהור. הנשמה יושבת בחדרי חדרים, אי אפשר לתפוס אותה. גם הקדוש ברוך הוא יושב בחדרי חדרים, אי אפשר לתפוס אותו. אז אנחנו מבינים מה זה הגשמה. אתה מאשים אותנו שמגשימים בהילקות? אפילו בנשמה אנחנו לא מגשימים. קל וחומר הקדוש ברוך הוא. ולכן, אבל, זה דבר ראשון. כלומר, האשמה, אני מלמד עליכם זכות שאתם מגשימים, זה עלילת שווא. אבל מה עם הסתירה? שהקדוש ברוך הוא מדבר,
טוב, אז זה ראינו ניסי ניסים. לא ראיתם טוב. חלמתם. נענה לך על זה. ועלינו לא לדחות את מה שנמסר מן המעמד ההוא. ונאמר, לא נכון, אנחנו לא דוחים. היה מעמד הר סיני, זה בטוח 1,000,000%. ומה עם ההגשמה? ונאמר שאין אנו יודעים איך נגשם העניין עד שנעשה דיבור ויקה באוזנינו. אנחנו לא יודעים. זה לא סותר. דווקא דיברנו על זה, מתי? ארוחת צהריים. יום חמישי. איך הקדוש ברוך הוא שיעור רוחני מתגלה בגשמי? אנחנו לא מבינים. אבל אתה מבין את הכל? לא. אז הקדוש ברוך הוא, אין לנו יודעים איך נגשם העניין אשר נעשה דיבור ויקה באוזנינו. הדיבור הוא ודאי גשמי. והוא מכה באוזניים הגשמיות. איך מהקדוש ברוך הוא, שהוא בלתי גשמי, יוצא גשמי? אנחנו לא יודעים. ולא מה שימציא לא יתעלה ממה שלא יהיה נמצא. גם יש דברים אחרים שהקדוש ברוך הוא יהיה נמצא ממה שלא היה נמצא, ימציא דבר שנמצא. הלוחות. איך הוא עשה את הלוחות? עכשיו אתה מדבר על הדיבור. תשאל את הלוחות. לוחות זה יותר גשמי מדיבור. דיבור, באוויר. לוחות, כבדים. רבטון. השם נתן לו לוחות. איך השם עשה לוחות? הלוחות מעשה אלוהים הוא. הוא עשה. אבל הוא בלתי גשמי. הוא בלתי גשמי, והוא עשה דבר גשמי. מה, ייפלא מהשם דבר? הוא לא הלוחות. אם הייתי אומר שהוא הלוחות, זה רק שמה באלקות. יש שמסבירים על משך חוכמה, רבי יוסף חמיד ויז, שלכן משה רבינו שבר את הלוחות. כי לקחנו עגל, הוא מסביר בהמשך, לא שחשבנו שהעגל הוא אלוהים, אלא נתרכז בעגל, זה יעזור לנו לעבוד את האלוהים. כמו שאדם מסתכל על אחון הקודש, אז זה עוזר לו להתכוון לשם. עכשיו, אם היה שובר את העגל, מביא את הלוחות, היינו עובדים עד עוד עזרה ללוחות. מה הועיל? מה הועילו חכמים? לא, לא צריך לעבוד עבוד עזרה ללוחות. נחשוב שזה קמיה, זה טריק. לא נכון, לוחות זה לוחות. אבל היינו עלולים לטעות. אומר המשך חוכמה, לכן הוא שבר את הלוחות. הקדוש ברוך הוא לא הלוחות. הוא עשה את הלוחות והוא מצווה לקיים מה שכתוב בלוחות. אותו, ולמה זה אתה לא שואל איך הוא עשה את הלוחות? הוא בלתי גשמי, הוא עושה דבר גשמי. איך הוא מצליח? ויש לי שאלה, האם בעזרת דבר בלתי גשמי אפשר לעשות פעולה גשמית? אז יש אנשים המציאו שטויות שנקראים פרפסיכולוגיה, כגון טלקינזיה. טלקינזיה, הזזת עצמים בלי מגע גשמי. אני עושה זה זז. אני עושה וזה זה.
טלקינסי. פלא, פלא. רק שזה לא קיים. אבל זה לא מדויק שזה לא קיים. בעזרת, זאת אומרת, טלקינזיה, קינזיה זה תנועה, טלה מרחוק, בכוח המחשבה להזיז חפצים. כוח המחשבה, עכשיו אני אראה לכם, זה לא טלקינזיה, אבל אני אראה לכם איך בכוח המחשבה אני מזיז משהו. תסתכלו היטב, כי זה משהו מופלא. ראיתם? אני מזיז את היד בכוח המחשבה. רוצים לראות עוד פעם? זה לא שאני מרים. לא. כוח המחשבה. בראש אני חושב. רוצה להרים יד? המחשבה. אתם יכולים גם לנסות בזמן הפנוי שלכם. אבל פי שהמחשבה היא מופשטת, היא מסליחה להזיז. קוראים לזה הבעיה הפסיכו-פיזית. פסיכו, ראש, פיזית, פיזיקלית. זה נקרא הבעיה הפסיכו-פיזית שלא יודעים לפתור אותה עד היום. מחשבה זה דבר אישי, זה דבר מופשט. רגש, שכל, הבנה. הנה, זה דבר גשמי. לא, אתה זז כי יש עצב. עצב מוביל חשמל, מורה נר. ואיך מובל חשמל בעצב? זה טעים וזה עובר. ואיך טעים עובר? כי אתה חשבת. אבל לחשוב זה לא חשמל. לחשוב זה כן חשמל, כשאתה חושב יש פעולה חשמלית. אני יודע שיש פעולה חשמלית, אבל לחשוב זה משהו אחר, זה דבר אישי, סובייקטיבי. לחשוב, לאהוב, להתרגש, זה דבר מופשט, והדבר המופשט הזה מזיז דברים. אומר הרמ"א בשולחן ערוך, סימן וב, רופא יכול בשר ומפליא לעשות. אדם הולך לשירותים ומפליא לעשות. מה זה מפליא לעשות? קושר דבר רוחני בדבר גשמי. זה פלא. אדם הוא רוחני, חושב, מרגיש, אוהב, שונא, והוא גופני, וזה קשור. ברוחני משפיע לגשמי. פלא, והרמב"ן מדבר על הפלא הזה. והמדע לא יודע להסביר. אבל זה עובדה, אנחנו כל כך רגילים שאנחנו לא שמים לב. כלומר, אם אני מזיז את השולחן, שזה לא מועיל הרבה, כי להזיז את השולחן בטלקינזיה, כי עדיף שהתורנים יזיזו אותו. אני מתפלא. אבל למה אתה לא מתפלא שאתה מזיז את היד? יכול להיות אדם משותק, מסכן. רוצה להזיז את היד? לא זז. איי, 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 איי. משהו במוח נפגע. קיבל מכה במוח? נפגע משהו. ומשהו הזה שנפגע במוח, הוא לא מצליח לתת פקודה להרים את היד. היד בסדר גמור. נפלא. הוא לא קיבל מכה ביד, מכה בראש. לא מצליח לתת פקודה. אבל לפעמים המוח, קוראים לזה המוח הגמיש, חלק אחר של המוח לוקח על עצמו. לאט לאט, מזיז את היד, פלאים. אז
אתה רואה? המוח הוא נוטה, הוא האדם חושב, רוצה, מרגיש, אוהב, שונא, נבהל, שזה פעילות נפשית פסיכולוגית, הוא מזיז את היד. אז כמובן אפשר להתעקש, אין דבר כזה נשמה, אין דבר כזה מחשבה, אין דבר כזה רגש, אין. מה שנקרא השקפה מכניסטית, הכל מכונה. אבל אם אנחנו יודעים שזה קיים, אתה מבלבל במוח. אנחנו לא רובוטים. רובוט הוא רובוט, תכזנו אותו, הוא יודע לעשות מה שאתה רוצה. שלום, מה שלומך? נחמד מאוד איתך, איפה אתה לומד? מזה ישיבה, מה אתה רוצה? מה שאתה רוצה, הרובוט יעשה. אבל הוא לא באמת מרגיש ואוהב ומבין. נכון, מלא רומנים על רובוטיקה, העולם, רובוטים השתלטו על העולם, רובוטים יעשו רובוטים, רובוטים יעשו בני אדם, בני אדם יעשו רובוטים, הרובוט יגיגיגי. אבל זה רובוט. איך קוראים לו אחד? אמרו לו, אסימוב. אולי יצחק אסימוב. כתב מלא רומנים על רובוטים. רובוט כל כך משוכלל, שאדם לא מבדיל בינו, בין אשתו לבין רובוט. אולי זה לא אשתו, שמו לו רובוט. אז מה הוא עושה? נותן לה נשיקה על השפתיים. זה רובוט לא יכול לעשות. זה שטויות, רובוט גם זה יכול לעשות, אבל ההברקה יפה. תכתיב ישקני מנשיקות כי... קיצור, זה רובוט, זה לא בן אדם. והחלק הרוחני של האדם הוא פועל בצורה גשמית. אז אם באדם זה קיים ואתה רואה את זה כל יום, אז למה אתה נופל מהכיסא כשאני אומר לך שריבונו של עולם הוא לא גשמי והוא פועל אל הגשמי? אין אנחנו יודעים איך נגשם העניין של דיבור אוזנינו. מצאו להתעלם ממה שלא היה נמצא, כמו שהתעלה ברא שני לוחות וכתב אליהם כתב חרוט. איך הוא ברא? ויש לי עוד שאלה, גם זה אתה לא מבין, אבל זה קיים. כמו שהראש של האדם, אני לא מבין את הפתרון של הבעיה הפסיכופיזית. ויש לי דוגמה עוד יותר חריפה. וכמו שברא השמיים והכוכבים ברצונו בלבד. למה לדבר על הלוחות? כל היקום כולו. איך הוא ברא? הרי היקום גשמי. והקדוש ברוך הוא רוחני. אז למה אתה מקשה קושיה על הנבואה? תקשה קושיה על בריאת העולם. רצה השם יתעלה ונתאבה גשם, כוונה חומר, בשיעור, בכמות, אשר רצה. שמיים, ארץ, ים, יבשה. ובתכונה שרצה ונחרט בו הכתב בעשרת הדיברות. פה הוא חוזר על הלוחות. אז הוא עשה לוחות והטביע בהם כתב. כמו שנאמר שהוא בקע ים. איך הוא בקיים? הרי זה גשמי, הוא בקע. כי אם אתה תגיד לי שהרוחני לא יכול להיות גשמי, אני כל פעם מחזיר לך. ואיך הנשמה של האדם מדברת? הוא מפעיל האיברים. בקע את הים ועשהו לחומות, עומדות מימין העם ומשמאלם. ומסילות מסודרות ורחבות וקרקע ישרה. הרבה מסילות, חז"ל אומרים, היו 12 מסילות, כל שבט מסילה.
הולכים בה מבלי מאמץ ומבלי עיכוב, ואותה הבקיעה והבנייה, בניית החומות, והתקנה מיוחסת אליו יתעלה, ולא יצטרך בה לכלי ולאמצעים כמו שצריך במעשה הבירועים. אם אתה רוצה לעשות חריץ, אתה צריך מעדר, הוא לא צריך מעדר, כי המים עמדו במצוותו ונצטיירו, קיבלו צורתם כחומה ברצונו. כך מצטייר, קבל צורה האוויר המגיע אל אוזן הנביא, בצורות המילים המורות על העניינים אשר רוצה השם שישמעם הנביא בקהל, אנוכי השם אלוקיך וכו' וכו'. לכן אל תקשה קושיות. אין אצלנו הקשמה. אין אצלנו הקשמה. אנחנו נגד הקשמה הזה בדיבר הברית השני. וגם אני אסביר לך באופן הגיוני למה אין הקשמה. אנחנו לא נגד השכל, אמר הכוזרי, זה הסבר מספיק, שקויה. כן. אז לא כך הבנתי משהו במשהו הכוזרי שאל. מצד אחד הוא מאמין שמעמד הר סיני קרה, כמו שאי אפשר להכחיש, אבל מצד שני הוא לא מאמין כי זה יש הקשמה. הוא לא בטוח שהוא מאמין. הוא אומר, אני מלמד עליכם, אתם מגשימים את האלוהות, אבל אני מלמד עליכם זכות, כי אתם לא יכולים לדחות את המעמדות הגדולים, לכן אני סולח לכם שאתם זורקים את ההיקש והגיון השכלי. אתם לא דת שכלית הגיונית, אתם כמו הנוצרים, רק הנוצרים טוענים שהבן נולד, אף אחד לא היה שם, אתם הייתם שם. הנוצרים אומרים, אני מאמין כי זה אבסורדי, קרדו קיה אבסורדום. כי אם אני מאמין בדבר הגיוני, מה המעלה? אם אני מאמין בדבר משונדיק, או זה מעלה. אז אתם כמו הנוצרים מאמינים בדברים משונים, אבל אני לא יכול לבוא לכם בטענות, כי ראיתם במיליונים. אז כנראה לא ראיתם טוב, כי אחר כך בהמשך הוא אומר, עלינו לא לדחות את מה שנמסר מן המעמד ההוא. אנחנו לא דוחים את המסורת. אז כנראה מלך כוזר אמר, אתם יש לכם מסורת כזאת, המסורת הזאת לא שווה כלום. מסורת מוטעת. זה לא קל לומר מסורת מוטעת על מיליונים, אבל זה מה שהוא רוצה לרמוז. לא נכון, המסורת מדויקת ואין פה שום סתירה להיגיון. הסברתי לכם. מסורת של מיליונים זה כמו ודאות, אבל מה נעשה? זה סתירה. אז הוא מעדיף לדחות את המסורת אשר לדחות את השכל. אמר הכוזרי, זה הסבר מספיק. תודה רבה. הסבר מספיק. ברוך השם. עד כאן היום. כי הוא אמר זה מספיק. מלך הכוזר טוען שהשכל יותר חזק מהמסורת, כי המסורת יוכלה להשתבש, השכל הוא ברור, אבל זה לא חייב להיות כך. המסורת החזקה והברורה לא יכולה להשתבש, אי אפשר לשבש עובדות היסטוריות. אולי לא קמה מדינת ישראל,
לא, אולי לא הייתה שואה. משוגעים. אבל השכל יכול להתבלבל. אתה מוכיח משהו, אולי לא הוכחת נכון. אז לעולם, העובדות זה יותר חזק מהשכל. זה בטוח. אבל הוא אומר, המסורת הזאת זה כמו עובדות. זה שלב נוסף, כן? למה אנשים ש... למרות שזה היה מול מיליון עם השואה, עדיין יש אנשים שמכחישים? למה הם מכחישים? למה? כן. כי הם פסיכים, מה אתה אומר? את השואה. יש שאומרים את השואה, אבל לא כל כך הרבה, וזה וזה. שני אנשים יוצאים מבית הכנסת, רואים משהו שחור על הגג. חתול, אורב, חתול אורב. נזרוק אבן, אם הוא עולה, זה אורב. אם הוא יורד, זה חתול. זורק אבן, הוא עולה. אומר השני, פעם ראשונה שאני רואה חתול אף. טוב.